קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מחריבות, שהמחיר יקבל ביצוע, כרגע המחיר לא יקבל ביצוע. זו התקפה רבת היקף, הרשות הפלסטינית. תקבל את הרתחת שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו את הפיישת וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותנו ואז, רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. לא יפריעו. אז שאני אומרת, אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם עושים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים לנו. זה אבסורד. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קליפון. לא פחדתי להתאבד עם אורן. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, גם קצת התקיים, אמרתי, בתנאי כפוף להדדיות צמצום ונסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי לאזורי ביטחון. בקעת הירדן מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. אז אוקיי. איסור בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד.